מה קורה חברים? כאן אנחנו, יובל ואני, משחקים Call of Duty. מי שמכיר את המשחק הזה ויודע לשחק, אני מקווה שהוא יצפה בנו טוב מאוד כאילו אני לא ממש מבין, אבל כאילו מי כאילו עדיין לא מבין את המשחק הזה, אז יכול לצפות בסרטון, לתת לייק, להירשם לערוץ ולתת סאב, אולי לתת תגובה אם אתם רוצים. כן, אם אתם רוצים. וככה תבינו איך משחקים. כפי שאתם רואים, אני שוכב כאן שאף אחד לא רואה אבל אותי. אני מולך? כן, כן. תלך למבצר ונראה. לא, אני יודע, אני מולך. תעבור אליה, אנחנו יותר. טוב. למטה? למה זה לא הורג אותי? אני פשוט אעבור אליכם. אני מחכה לך. כן, אכפת לי בן אדם. היה! היה! איתה אנחנו מפסידים. לא משנה. ואנחנו עושים את זה בחופש הגדול, ביום אחד לפני החופש הגדול. יום שישי. לא, היום יום שבת. סתם יום שבת. איזה כיף חופש גדול, אה? כן, מחר יהיה קייטנה. כן, למרות שזה בסדר, כי הם משחקים וזה. כן, יהיה כיף. טוב, יאללה, אני זה. אני לא, אני נשאר פה. אני רוצה לראות בהם כאן. כמה זה? לא יודע, אני שם. זה עובד טוב. עם לי? לא, איתי. אני בא. אתה רוצה שאני אהיה עם סנייפר? לא, אם אתה רוצה, אתה לא... לא, אני לא רוצה. טוב, תעשה סנייפר. לא. אתה תעשה. אני לא עושה. זוכר פה גם? איפה כולם? טוב, יוביו בני מסתובב. כן, קצת לו שם חיבה יוביו. אם יש לכם חבר בשם יובל, תקראו לו יוביו. אתם תתרגלו ותגידו לו יוביו. טוב, יאללה, בוא נשחק. אני פשוט יורה מכאן בכל לי שאני רואה. ואני בקושי רואה נכון, הם שם, הם בשטח שלהם. נו, אתה בא? לא, אני נשאר פה. יבואו לי כאן אנשים, וככה אני אשיג לעשות להם מטושטש. ושני רובים. ככה יובל ואני קוראים לנשק הזה. שני רובים. איתן, אני מעליך. שמור עליי גם. אני הולך להרוג אותה. למה אנחנו לא רואים אנשים. נכון, הם פחות. וואי, אין לי שם... עברו אותי מאחורה, לא. התערבו אותי מאחורה. איתה, אני מבין מה הדבר הזה. זה כאילו הזה שקולט אותם. פאק, לא. הנה הוא שם, איתה. הנה הוא כאן, יש כאן מישהו. שעושה קונץ בפינה. אני זורק את זה, שילכו להראות לי. איתה, נכון אתה רואה כזה דבר במפה? הנה! כן. הוא הולך לקלוט מישהו. או סופר. הנה, הוא קלט מישהו! הרגתי אותו. יש כאן עוד אחד. למה לא באים לו? הנה. יש כאן עוד שניים. קלטו מישהו. הרגו אותי. לא מעצבן.
לשם ואחד לשם. לא. נו, בישראל. איתה, הוא יכול לקלוט את הנשים. הוא קלט. איתה הוא קלט, על הגג. יאללה בלגן. תראה לו ברגליים. קלט. איתה אני כאן. מי זה? נקמתי. היא מלא? קלט לך. הרגו אותי. בלתי נראה, עכשיו אני הולך להרוג. הרגו אותי. אני הולך להרוג את מי שהרג אותי. אף אחד לא מאחוריי. הוא הלך? איתה. יובל. מגיע לך. אני דקרתי אותו. אותנו. הנה, פה. אני רוצה לראות בהם הרגתי. הרגתי. בוהו. מה זה, הטיל הראשון שלך? לא. על מקום שלישי הרגתי ישר. כמה אתה הרגת? לא מעניין. הרגתי 8. נכון. יש גוליית. מה? הורגים אותי! פילה! מה, איך נתחם? עד 75. אוקיי. מה זה שמקר האחרון? חבר'ה, אני מקווה שנהנתם מהסרטון. זה היה אחלה. רגע, תראה את הקיל! אני יריתי בו מאחורה קצת. אוקיי, חברים, אז זה סיום הסרטון. נכון. אני מקווה מאוד שנהנתם. תנו לייק, תנו סאב ותירשמו לערוץ. אנחנו ממש רוצים. אולי בבקשה תיתנו איזה תגובה נחמדה. ויאללה ביי. ביי.